השיר הזה פשוט נכתב על גיטרה אקוסטית ככה, עם המשפט הראשון שיצא ברגע הראשון שהחזקתי את הגיטרה, והוא חושך. כי היה חושך, ולא ראיתי כלום. עיניים זרות איבדו נתונים, ניסיתי להפוך את אורי, אבל האור שבפנים דמה מדי לשלי. כשאני חושבת על התקופה הזאת שבה כל האלבום עיניים זרות נכתב, הייתי בעצם אחרי האלבום הראשון שלי, בשנות ה-20 שלי, אבל כשאני מקשיבה לשירים האלה, אני שומעת בהם עוד איזשהו מין משהו גיל התבגרותי עדיין. ובזמן הזה זה היה נראה כאילו הנושא הזה הוא הנושא היחיד שאפשר לדבר עליו בעולם. אני לא אפסיק לרצות, אני לא אפסיק לרצות, אני לא אכנע לרעיון הזה שאי אפשר. כשקלטתי את האלבום הזה, עבדתי עם איזר אשדות כמפיק. הגעתי עם הרימה של 12 שירים שהרגשתי שהם האלבום. הייתי מאוד מרוצה מעצמי, שבתוך כל המערבולת הרגשית הזאת הצלחתי לפחות להוציא תחת ידיי 12 שירים שאני חשבתי לפחות שהם ראויים. לקח כמה ימים להקשיב, והוא חזר אליי ואמר, יש כאן שני שירים שהם טובים, ותחזרי לכתוב. בזכות התנופה הזאת שהוא נתן לי לחזור לכתוב, בעצם כל שאר האלבום נולד. השיר הזה הוא דוגמה לאותם מקרים באמת באמת נדירים שבהם שיר פשוט יוצא החוצה. ובניגוד להרבה מאוד דברים שעשיתי באלבום הזה ובכלל באלבומים שלי, הוא לא עבר כמעט שכתובים. אני בדרך כלל משכתבת למוות. היה נורא כיף להקליט את האלבום הזה, כי נכנסנו פשוט חבורה מדהימה של מוזיקאים לאולפן, וניגענו את כל האלבום לייב בשלושה ימים, שזו הייתה משימה כמעט בלתי אפשרית, אבל הצליחה. ברגע הזה של הקטע האינסטרומנטלי, הרגשנו שאנחנו רוצים איזשהו קצה משונן. ובתקופה הזאת, השיר שליווה את כל התקופה הזאת בשבילי, זה הקאבר של בק ל-Change Your Heart, ל-Everybody's Gotta Learn Sometime. יש שם כאילו סולו גיטרה באמצע עם פאז כזה יבש. ולא יכולתי להשתחרר מהשיר הזה של בק, והזמנתי את יונתן לוי, לא אנגן משהו שהוא כאילו מתמזג עם המוזיקה, אלא משהו שיכול להסתכסך איתה קצת. נדיר שמישהו יגיד לי שהוא נכנס לחופה עם שיר שלי. זה בדרך כלל ליווה פרידה או איזושהי תקופה קשה אחרת בחיים. אבל אני כן חושבת שלו השיר הזה היה רק בור שאין ממנו, שאין שום פתח של אור בו, אז אני לא חושבת שיכולה לקרות. אני לא חושבת שהייתי יכולה גם לכתוב אותו. לפחות לייצר איזשהו מקום לתקווה. בדבר הזה, אני לא אפסיק לרצות, ואני לא אקנה, והמז'ור כאן. אז יש פה איזה אופק, זאת אומרת, זה לא, הכאב הזה לא יימשך לנצח. אני לא אפסיק לרצות. את האפשר